טס, לא נתפס שאני אבא בכיס מן הילדות אל המציאות שאני חי בה זוכר לך אחרי שלושה נגמר האוויר אמרתי חכי, אמרתי תראה, הם קצת יגדלו ותבין פתאום הם שישה, רגע שבעה וכמה שהם מדהימים אבל הלחץ גדל, בחר לא מגדל, הלב יש על שני חדרים ים עצבון עובד, הם שבתות וחגים אתם השנה כבר שנים אני עוד שבוי בפחדים ש... אני לא אספיק להגיע לשמור להציל אושיע לספור במחמת הגליע אוי כמה הלב הוא בגיע אני מתפלל על הילדים שלי רק אתם שלא ישו את הסריטות שלי